שלום לצופים ולמאזינים וברוכים הבאים לפודקאסט מחנכים לחיים. בפודקאסט הזה אנחנו נעסוק בענייני חינוך, נשוחח עם הרב אלישע אבינר ונדון בכל מיני סוגיות חינוכיות שמעסיקות את הדור שלנו. בפרק הנוכחי אנחנו נתכונן לחג הפסח ונעסוק בסוגיית ליל הסדר, סוגיה שנוגעת בהרבה מאוד שאלות שמעסיקות הורים ומחנכים, איך לחבר את הילדים שלנו, את התלמידים שלנו, לליל הסדר. אז שלום לרב אלישע אבינר. שלום לרב ליאור לוי, אולי תציג את עצמך לצופים. לי קוראים ליאור לוי, מלמד במקומות שונים, במכון מאיר, בישיבת סדרות, בעוד מקומות, ועוסק בענייני חינוך באופן כללי. שלום לצופים, שלום למאזינים, שלום לרב ליאור. שלום וברכה. אז הרב אלישע, אנחנו מדברים על ליל הסדר, וליל הסדר כולל מצוות מאוד מאוד ייחודיות, ואפשר להגיד שיש איזה מתח אפילו חינוכי שהרבה הורים מרגישים לפני, לא רק בגלל הניקיון של הבית, אלא איך אנחנו מצליחים להעביר לילדים שלנו את המסרים הכל כך חשובים בלילה הזה, לילה יחיד בשנה. נקדים הקדמה ברשותך. כן. ילדים עד גיל בר מצווה, פטורים מן המצוות. מה שאנחנו היום מחנכים את ילדינו, קיום מצוות, גם לפני גיל בר מצווה, זה חינוך דרבנן, זה תקנה דרבנן, מן התורה, הם פטורים מן המצוות. המצווה באמת היחידה שנוגעת לילדים שאנחנו מצווים בה, זה למד אותם תורה. זה מתחילים לפני גיל בר מצווה. הרמב"ן אומר, מכיוון שהתורה היא נצרית, כך אומר הרמב"ן על התורה, כיוון שהתורה היא נצרית, אז אנחנו צריכים להבטיח את נצחיותה. איך נבטיח את נצחיותה? בזה שנלמד את הילדים שלנו תורה, מצוות, כדי שידעו בהגיעם לגיל מצוות, איך לקיים את התורה. אז בעצם, מן התורה, ילדים קטנים, פטורים מן המצוות, פטורים. רק מלמדים אותם תורה כדי להתכונן לקראת בר המצווה שלהם, בנות בת המצווה שלהם. למה? למה? למה עד גיל 13 פטורים מן המצוות? כי ככל הנראה קיום מצוות מחייב התמדה. קיום מצוות מחייב מחויבות. קיום המצוות מחייב חצינות. זה לא תמיד מאפיין ילדים קטנים, אנחנו מחכים שהם יהיו מספיק בשלים, גיל 13, אז הם מתחילים לקיים את המצוות במלוא המרץ, במלוא החיות, בלא הפסקות, בא לי, לא בא לי, גיל 13, מקיימים את המצוות, זהו זה. אף על פי כן ולמרות הכל, יש כמה מצוות שילדים שותפים להם. שאנחנו כהורים, התורה מדורייתא, מן התורה, אנחנו צריכים לשתף את הילדים. מצווה אולי הבולטת ביותר, זה מצוות הקהל. מביאים ילדים קטנים לירושלים, יש כאלה ראשונים שאומרים אפילו ילדים רכים מביאים אותם לירושלים. מצווה בעצם מצווה שמתקיימת פעם בכמה זמן? פעם בכמה זמן? פעם בשבע שנים. זאת אומרת, זה לא מצווה יומיומית. מצויה. זה מצווה חריגה, זה מבצע. לוקחים כל המשפחה, כולל ילדים קטנים, לירושלים. מצווה נוספת, שהרמב"ן מונה אותה בהוספות שלו לספר המצוות, זה לספר לילדים קטנים על מתן תורה, ועודתם לבניך ולבני בניך, בני בניך, מה זה בני בניך? נכדים, נכדים. נכדים הם לא בני 30 ולא בני 40. בניך זה יכול להיות שבניך זה תלמידיך, לא, בניך ובני בניך. ואולי המצווה המפורסמת ביותר, זה מצוות והגעת לבניך. מצווה מדורייתא לשתף את הילדים. עכשיו, שזו למה... המצווה של ליל הסדר בעצם, מצוות... זו מצוות ההגדה. מצוות ההגדה. עכשיו אני אומר, למה אני אומר לשתף?
בגלל שגם המבוגרים מחויבים במצווה הזאת. אדרבה, הרמב״ם בהגדירו את המצווה, הוא בהתחלה מדבר עלינו כמבוגרים. מצוות עשה של תורה, לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15, שנאמר, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים. זאת אומרת, מצווה זה בעצם עלינו, אנחנו צריכים לזכור. ומיניים שבליל 15, תמוד לומר, והגעת לבינך ביום ההוא למור בעבור זה, וכו'. זאת אומרת, הרמב"ם בהתחלה מגדיר איזה מצווה עלינו, וזה גם מצווה להעביר את זה לילדים שלנו. כך שזאת מצווה שבעצם מבוגרים וילדים קטנים שותפים בה. אז זה באמת דבר חריג, שיש מצווה שגם מבוגרים חייבים בה, וגם ילדים. כמובן, הילדים לא יכולים לזכור, מיד נתייחס לזה. אז אנחנו צריכים, פיגעת, אבל אנחנו בעצם, בפועל בליל הסדר, כולנו קוראים ביחד את אותה אגדה. נעסוק בזה אולי בהמשך. איך כולנו קוראים את אותה אגדה, מבוגרים, חכמים, פחות חכמים, כולנו. אבל זאת מצווה שמשותפת לכולם. זו נקודה מאוד מעניינת, שגם מצוות תלמוד תורה וגם מצוות האגדה, זו מצווה שמתמקדת בעצם בהעברה של מסורת, בהעברה של ידע לדור הבא, והיא מחייבת כדי להעביר את הידע לדור הבא, להתמלא בתוכן הזה. נכון. למחנך ולהורה. אני באמת שאלתי את עצמי, למה המצוות והגעת לבינך, היא לא כלולה במצווה ללמד תורה? זאת אומרת, ללמד את כל התורה כולה, תלמד גם, אז למה דווקא למצווה נוספת? זאת אומרת, ללמד את כל התורה כולה, מי בראשית ברא עד לעיני כל ישראל, אז זה כולל גם והגעת לבינך. במילים אחרות, מה נשתנה? מה נשתנה? מה נשתנה על העיל הזה? יפה מאוד, חביב. אז חשבתי בהתחלה, כמה תשובות פשוטות, תשובה פשוטה, כל התורה כולה זה ים שאינו סוף. זה לא ממוקד. אתה יכול להתחיל מפה, אתה יכול להתחיל משם. יש בו איזה מצווה ספציפית, לתאריך מסוים, שמגדיר גם תוכן מסוים, לא משהו כללי ומאורפל. דבר שני, לימוד תורה זה ללמד. פעם אחת זה מוגדר בללמד, פעם אחת זה מוגדר כשיננתם, מדבר על איזשהו עומק, והגדת סיפור דברים. זה סיפור דברים. למד, אתה מלמד. זאת אומרת, הלימוד הוא יותר תובעני בעצם מה... יותר, אני חושב, יותר עמוק. יותר תובנות, משמעותיות. אולי יותר עמל גם. יותר עמל. ושיננתם דברי תורה, היו מחודדים בפיך. ומעט והגדת, שאתה מספר סיפור דברים. אני חושב שהתשובה יותר משמעותי, יותר מדויקת לפי הרמב"ן, שללמד זה ללמד מצוות. ככה הרמב"ן אומר. כיוון שהתורה נצרית, צריך ללמד אותו את המצוות, כדי שידע מה, כיצד לקיים. תלמד אותו מצוות תפילין, כדי שידע לקיים מצוות תפילין בבוא הזמן. תלמד אותו הלכות כשרות, כדי שידע את הלכות כשרות בבוא הזמן בגיע לגיל 13. אבל גם חלק מהמצוות הן מצוות של אמונה. זאת אומרת, יש מימדים נכון, נוספים נכון, למצוות. נכון, אבל אני חושב שמצוות והגדת לבינך, היא מה שמאפיין אותה, שזה בעיקר מסר היסטורי, שבסופו של דבר הוא מסר אמון. מה אנחנו עושים בליל הסדר? איזה תכנים אנחנו מעבירים בליל הסדר? הרב ליאור, איזה תכנים? טוב, אז אפשר להגיד, אנחנו מספרים יציאת מצרים, בסדר. מה מקופל בסיפור של יציאת מצרים? אנחנו מדברים על לידת עם ישראל, איך עם ישראל נוצר. נכון, אחד. מי הוציא אותם ממצרים? מי הוציא אותם ממצרים? על הניסים והנפלאות שהיו כשהם יצאו ממצרים. נכון. על ההיסטוריה הקודמת, מה היה, איך עם ישראל התפתח, בעצם לפני שהוא יצא ממצרים. בסדר, זה פותר בגנות, מסיים בשבע, מסיים בשבע, בסדר, מה עוד? מדברים על הגאולה בשלב מסוים, הכוונה על התכלית, על הייעוד של העם היהודי. כל הדברים האלה בעצם, כל הסיפור שלנו, אנחנו מספרים את הסיפור היהודי. סיפור היהודי.
ניסיתי למקד את זה בתוך היבט אמוני. מספרים על כך שהקדוש ברוך הוא מנהל את ההיסטוריה. מספרים על ניסים. מספרים על השגחה. כמובן מספרים על לידת עם ישראל והיהוד של עם ישראל. ומדברים הרבה על חובת הכרת התודה לקדוש ברוך הוא. על לידתנו כעם, על גאולתנו, על בדות נפשנו. אז זה לסדר, זה בעצם חינוך אמוני. של כל יסודות האמונה בעצם. כל יסודות האמונה. כך שבעצם אנחנו מקיימים בזה, תחילה יקבל על עצמו עול מלכות שמיים, ואחר כך יקבל על עצמו עול מצוות. 13 שנה, עול מלכות שמיים. אמונה. אמונה בקדוש ברוך הוא. כמובן, אפשר להתחיל לדבר על פילוסופיה. לא. אמונה. דרך הסיפור יציאת מצרים, ולגיל 13, יתחיל לקיים מצוות. כמובן, אני מתחיל ללמד אותו מצוות, כבר לפני כן, כדי שידע לקיים אותם. אבל בעצם, אני כבר מחנך אותו להיות אדם מאמין, כבר לפני כן. כלומר, אני לא אחכה לגיל 13, להתחיל לדרוש ממנו להאמין בקדוש ברוך הוא. אני מחנך אותו כבר עכשיו להאמין בקדוש ברוך הוא, או כפי שאמר רבי יהודה לוי, אני לא מתחיל מבריאת העולם, אני לא מתחיל מציאת מצרים. כי זה מה שראינו, כמו שאמר רבי יהודה לוי. רבי יהודה לוי בעצם מעמיד על היסוד הזה את כל האמונה. נכון. שגדולה. הוא לא אומר שצריך בשלב הבא להגיע לרמב״ם, למורה הנבוכים או לחובות הלבבות. זאת אומרת, רבי יהודה לוי בעצם בונה את כל התשתית מהסיפור של יציאת מצרים. ודאי. גדולה הראייה. מהראייה. מהראייה. יותר טוב. מה שראינו, ואני חושב שאחד הדברים היותר חשובים, שגם אתה הדגשת, זה חיבור לשרשרת הדורות. זה כבר ילד קטן. זה כבר ילד קטן. ילד קטן מן התורה, מדורייתא, אנחנו מחברים אותו לשרשרת הדורות, ומחנכים אותו לאמונה. עכשיו, אנחנו עושים את זה בליל הסדר, אבל ליל הסדר הוא... אפשר לומר, יוצא דופן, שלא למד על הכלל כולו יצא, שאת ילד קטן צריכים לחנך לאמונה. לא תמיד זה ברור לנו, כי אנחנו יותר פרקטיים, עזרת החמדות. עכשיו, מאז שחזל חייבו אותנו ללמד ילדים קטנים, לחנך ילדים קטנים למצוות, אז חלק גדול מהסיפור שלנו כהורים זה לחנך אותו למצוות, תריב אותו על תלית קטן, תריב אותו על זה, תיטול ידיים, תברב על קטע מזון וכו' וכדומה. אבל, ולפעמים כתוצאה מזה מתשטש, היסוד השורש. היסוד שהשורש אנחנו צריכים לחנך אותו לאמונה. זה התשתית. זה מעניין, זה בעצם... הרב צבי יהודה זצ"ל היה חוזר הרבה פעמים על כך של אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו, מתוך כך נתן לנו את אותו. זאת אומרת בעצם אנחנו מתחילים את חינוך האמוני שלנו מתוך האשר בחר בנו. כל ליל הסדר בעצם מדגיש את המימד של אשר בחר בנו לפני ונתן לנו את תורתו. נכון. אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו את תורתו. אני לא רוצה לחרוג מן הנושא שלנו, אבל כידוע... יש פסח מורכב משני חגים, חג הפסח וחג המצות. חג הפסח שזה הקרבת קורבן פסח, חג המצות זה 7 ימים, ויום שהוא מחבר בין שניהם זה ליל הסדר. יום שאינו יום ואינו לילה. לילה שמחבר בין חג הפסח, שאתה אוכל קורבן פסח ובעצם אתה כבר אוכל את המצות, חג המצות, ו... הבחנה בין שני החגים האלו, שחג הפסח זה חג הבחירה של עם ישראל, פסח, מה המשמעות של פסח, על בתי בני ישראל, זה בחירת עם ישראל, הייחוד של עם ישראל, כפי שאתה אמרת, ואחר כך חג המצות, זה חג החירות, אולי נדבר בהזדמנות, באחד הפוסטקאסטים, על מושגים של חירות שקשורים לחג הפסח, ואתה צודק. בחירת עם ישראל, וזה אחד הדברים המשמעותיים לדבר עליהם בליל הסדר. אגב, למה זה כל כך משמעותי בעצם להתחיל מאשר בחר בנו? למה זה
מה יסוד כל כך שורשי בעניין הזה? למה? באמת. למה זה כל כך שורשי בחירת עם ישראל? אני חושב שזה בשביל להסביר. דבר ראשון, שזה הייעוד שלנו, זה מה שמתאים לנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא הטיל עלינו באופן מיוחד. זה לא דבר שאנחנו בוקר אחד קמנו ואמרנו, וואלה, בוא נקיים מצוות, נחמד לנו, טוב לנו, זה הייעוד שלנו, זה המהות שלנו. זאת אומרת, זה נכון יהיה לומר שההקדמה של אשר בחר בנו זה להגיד שמה שאחר כך נקבל תורה, זה בעצם מתאים לנו מבחינת הטבע שלנו. מבחינת הטבע שלנו, מבחינת, גם מצד מה שקדוש, כן, מצד הטבע שלנו, מצד, אני חושב שבחר בנו מדבר, מעיד על קשר מיוחד עם ריבונו של עולם. זה לא סתם, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, בחרתי בתפוח הזה מאשר תפוח הזה. אצל הקדוש ברוך הוא בעצם לא שייכת בחירה, שייכת יצירה. שבחר בנו. אז הוא יצרתי לי, תהייתי לספר. נכון, נכון, נכון. הקדוש ברוך הוא, מה, הוא צריך לבחור בין עצמים שונים? אנחנו בוחרים בין עצמים שונים, כי אנחנו לא בוראים, אנחנו לא יוצרים, אז אנחנו חיים בתוך עולם נתון ואנחנו בוחרים. אצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בחר בעולם. הכוונה שהקדוש ברוך הוא בחר בעולם, שהוא יצר את העולם. הקדוש ברוך הוא בחר בנו, מה זה נקרא בחר בנו? יצר אותנו ככאלו. לכן זה מאוד משמעותי להבין את המימד שלנו, את הקשר שלנו, עומק הקשר שלנו עם ריבונו של עולם. זה עוד לפני התורה, ולכן זה מאוד קשור לצד האימוני, לצד האימוני שקודם למצוות. תחילה, אנחנו מאמינים. מאיפה אנחנו מתחילה האמונה שלנו? האמונה שלנו מתחילה ביציאת מצרים. זאת אומרת, זה נכון לומר בעצם שהאמונה זה החיבור. זה החיבור שקודם למימד המובן, שאדם פתאום תופס את הדבר הזה מבחינה רעיונית. הוא מחובר לפני כן כבר. נכון. אני חושב שזה מאוד משפיע גם כן על האופי של ליל הסדר. איך? איך, איך. ספר אמונת החינוך, כתבתי פרק אחד על האופי של המאזינים ולצופים, למי שלא מכיר, ספר אמונת החינוך, זה כמה כרכים שהרב אלישע הוציא, ומומלץ מאוד לעיין בו ולחפש אותו, ובתוך הכרכים האלה יש כרך אחד, שחלק נכבד ממנו עוסק במועדי השנה, ובחלק הזה מובא גם על חג הפסח וליל הסדר. נכון, יש פרק שנקרא מה עושים בליל הסדר, ואני מספר שם שהיו גדולי ישראל שליל הסדר היה סדר של ערב של לימוד, ערב של עיון. יש אגדה נפלאה של הנציב שנקראת אמרי שפר. באותה תקופה הנציב היה ראש ישיבת וולוז'ין, והתלמידים לא נסעו הביתה. חלקם נשארו לליל הסדר בישיבת וולוז'ין. הנציב ישב איתם בליל הסדר ו... למד איתם את ההגדה של פסח בעיון נמרץ. וזה הספר שלו אמרי שפר. ויש גדולי ישראל שבליל הסדר היו קוראים את ההגדה. מסבירים קצת פירוש המילות. כמו שאומרים, פירוש המילות. למי שלא מבין. מי שיצר תרגום ביידיש, תרגמו ביידיש. מי שיצר הסבר באנגלית, תרגמו לו באנגלית. ילדים קטנים הסבירו להם את המילים, וככה... ההבדל הוא כמעט בעצם סוציולוגי, תלוי מי משתתף בסדר. אז אפשר להגיד שזה תלוי מי משתתף בליל הסדר, וזה גם, אני חושב שזה גם הייתה, יכול להיות שזה הייתה תפיסה שונה, מה מצופה איתנו בליל הסדר. שזה קשור בעצם למה שדיברנו לפני כן. יש שתי רמות, שתי בחינות באמונה. יש בחינה אחת באמונה, זה אמונה טבעית, רגשית. ויש בחינה נוספת של אמונה, שזה אמונה מושכלת, עמוקה. הרב קוק קושר את זה בספר אורות, לקורבן העומר שבפסח, לעומת קורבן שתי הלחם בשבועות. קורבן העומר זה שעורים, מאכל בהמה. אנחנו מתחילים עם מאכל בהמה. אנחנו מטפסים ועולים דרך ספירת העומר עד שבועות, שזה מאכל אדם חיטה עץ הדעת. זה שתי בחינות של אמונה. אמונה אחת רגשית, טבעית, פשוטה. זאת אומרת, אמונה ארוכה,
אנטומית, השכלתית. זו נקודה, לדעתי זו נקודה מרתקת, כי זה אומר שאם תבוא אמונה השכלתית גבוהה ועמוקה, כשאין לה את התשתית הרגשית, לפעמים זה יכול להיות כמו עץ ללא שורשים, הוא יעקר מאוד בקלות. וכן להפך, אם יש אמונה רגשית, טבעית, שהיא לא אחר כך מושרשת ומבוססת על ידי אמונה השכלתית, אז זה הופכת להיות אמונה תמימה, שאיזה רוח קטנה עלולה להפיל אותה. אבל צריכים שני הצדדים, וליל הסדר אנחנו מתחילים באמונה הפשוטה. האמונה גם הפשוטה. גם למבוגרים? איך מבוגר מתמודד עם הדבר הזה? אז יש פה... גם מופיע בספר, דברים נפלאים. השאלה הזאת בעצם שאל הרב דסלר, כולם מכירים ספריו של הרב דסלר? רב אליהו דסלר. רב אליהו דסלר. נכתב מאליהו. הוא באמת שואל את זה, כתוב בחז"ל, שאם אין ילדים, אז אדם שואל את עצמו. ואז מה הוא עונה? הוא עונה לעצמו את מה שיש בהגדה של פסח. בעצם אותה תשובה שהוא נותן, אם ילד שואל אותו, הוא נותן, הוא משיב, אותה תשובה, הוא משיב לעצמו. אז הרב דסלר, זה יכול להיות שאותה תשובה, אתה משיב לעצמך, ואתה משיב לילדים קטנים, אין הבדל. אז אמר, ודאי שיש הבדל גדול. ההבדלים הרבה פעמים, זה ברמה של התודעה, של הדעת. לפעמים, ברמה של הרגש, אין הבדל במבוגרים, לבין ילדים, כך הוא מתבטא. ברשותכם, אני אקריא את המשפט הזה, משפט מאוד מאוד יפה. התם הוא, כלומר הבדל, התם לכך שאין הבדל בין ילדים לבין מבוגרים, משום שממצוות הלילה היא להשיב את האמת של יציאת מצרים אל הלב. ואם אמנם השכל הוא חכם, הלב הוא עם הארץ. כך הוא מתבטא. מה זה נקרא הלב הוא עם הארץ? לפעמים יש אדם, יש לו... הוא יודע הרבה, אבל הלב שלו הוא לא התפתח מספיק, הרגע שלו לא התפתח מספיק, וגם ילדות יש בו, בלב. השבת האמת אל הלב דורשת אותה הלשון, ואותו הסגנון ממש, כמו הלשון והסגנון שבהם מסבירים לילד, זה כלל גדול בעבודת השם. זאת אומרת, עד שאתה מחכים, ואתה מתחיל לתת תשובות מסובכות ומורכבות, לפעמים צריכים לבדוק, לבנות את התשתית הפשוטה, הרגשית, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות בליל הסדר. אגב, הרעיון הזה של הרב דסלר הוא בעצם מאוד מתכתב עם הפסיכולוגיה המודרנית, שיש לאדם, גם למודע ביותר, יש לו תת מודע. והתת מודע הוא רגשי, והתת מודע הוא יצרי הרבה פעמים, וכדי לפנות לאזורים התת מודעים, האדם לא צריך לדבר פילוסופיות גדולות, לפעמים הוא צריך לדבר בדברים מאוד פשוטים ורגשיים, וככה הוא מצליח להשפיע על המקומות האלה. נכון. אולי זה קשור ל... IQ, לעומת ה-EQ, האינטליגנציה הרגשית. אנחנו באלה לסדר מנסים לגעת בצד הרגשי שבאדם. ולכן, אומר הרב דסלר, יכול להיות שבצד הרגשי של האדם אין הבדל בין אדם גדול, חכם, לבין ילד קטן. ייתכן שכשבאים לאירוע אומנותי, הילד הקטן והאדם המבוגר יתרגשו באותה מידה. כמובן, אחר כך האדם המבוגר יעבד את זה בצורה שכלית, אבל בשלב הראשון, הצד הרגשי. כל עולם הפרסום עובד על העיקרון הזה, וזה למבוגרים גם. טוב, לא נעסוק בעולם הפרסום, עם כל בעיותיו וכל... זה לא משנה, זה לא חייבת להיות אפילו פנייה לצד הנמוך שבאדם, אבל זה חזותי, וזה בולט, וזה רגשי, וזה מנגן על רגשות. נכון. סרטים עובדים על המקום הזה, מוזיקה עובדת הרבה פעמים על המקום הזה. נכון, ולכן בליל הסדר... אגב, ליל הסדר באמת כולל את כל הממדים האלה. יש שם הצגה, זה כמו סרט, ויש שם מוזיקה, יש שירים, ויש שם אוכל. אבל בקיצור, זה כולל את כל הצדדים הטבעיים של האדם. כל הצדדים הטבעיים של האדם. נכון, אתה צודק. ולכן ליל הסדר זה צד רגשי, צד רגשי וצד חווייתי, וזה ממילא... יש לו השפעה רבה לעיצוב שבו אנחנו צריכים לעצב את הליל הסדר מילדינו. האם לדרוש דרשות בליל הסדר? אפשר לדרוש דרשות, כאשר הילדים כבר התעייפו מלהשתתף בליל הסדר, אבל הם צריכים לחוות חוויה.
זה מה שבעיקר צריך להיות בליל הסדר, גם המבוגרים צריכים לחוות חוויה. לפעמים דרשה יכולה לעורר חוויה, דרשה מרגשת, איזה סיפור מרגש, אפילו איזה התבוננות תורנית, אבל היא צריכה, המכוון צריך להיות לגבי האמת הרגשי, ולא רק לתרץ כמה קושיות ולעשות איזה פלפול ושווה וגימטריה, אלא אם כן זה מעורר איזה התרגשות. לפעמים אדם שומע איזה דבר תורה וזה מרגש אותו, זה מפעים אותו, אבל זה צריך להפעים אותו סביב הכיוונים האלו של השגחה אלוקית, התגלות השם בעולם, בחירת ישראל, ניסים. אני רוצה כן להוסיף על המימד הזה, זה מאוד מעניין, כי בעשורים האחרונים, כל הנושא של מדעי המוח מאוד התפתח, ואחד הדברים המעניינים מאוד מאוד שגילו, שהמוח שלנו מורכב בעצם משלושה אזורים, הצד הקדמי, הצד המרכזי והצד האחורי, והצד הקדמי הוא הצד שמעיין, היכולת לעיין ולהשכיל, והצד המרכזי הוא צד רגשי, והצד הרגשי, מה שמאפיין אותו, זה שהוא פונה למכנה משותף מאוד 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 רחב. זאת אומרת, גם אדם מבוגר וגם ילד יקשיבו לסיפור, אבל כשמדברים מאוד גבוה, רק המבוגר יהיה איתך והילד איבד אותך. זאת אומרת, יש איזה מכנה משותף שכולנו יכולים להזדהות עם צד רגשי. יותר נכון. לכן זה כתוב פה בליל הסדר, והגדת, אבל לא כתוב, ולימדת. כלומר, מה פירוש המילה הגדה? ספר סיפור. והגדת, אתה מספר סיפור, וזה מה שמאפיין את ליל הסדר. ומנסים לספר את הסידור כמה שיותר צבעוני, כמובן זה נעשה בצורה של דרשה, וגם זה דבר מאוד מיוחד, כמה פעמים התלבטתי, למה דווקא בחרו את כבסיס לסיפור של יציאת מצרים, את ארמי עובד אבי. לא את הרמבית, הפסוקים, כן, מה זה הפסוקים? כן, לדרוש את כל את מקרא ביקורים. מקרא ביקורים, אז צריכים לדרוש את הפסוקים שבספר שמות, יציאת מצרים. טוב, אפשר להגיד שם זה ארוך, פה זה קצר. אלא דווקא בחרו את הפסוקים של מקרא ביקורים, בגלל שזה אנחנו כבר לא יצאנו. הפסוקים של יציאת מצרים מספרים את הסיפור של מי שיוצא ממצרים, אנחנו לא יצאנו ממצרים. אנחנו כמו מי שמביא את הביקורים. שהוא כבר בארץ ישראל. הוא כבר נמצא בארץ ישראל, ומנסה לשחזר את מה שהיה שם, ומה הדבר העיקרי מתוך כל מה שהיה סיפור יציאת מצרים, בשביל אתה שיושב היום בארץ ישראל, אתה שלא יצאת ממצרים, איזה נקודות מתוך כל הסיפור של יציאת מצרים, הם היותר משמעותיים, זה מה שנמצא במקרא ביקורים. כמובן, באים חז"ל ואומרים כל ביטוי, מקפל בתוכו, אל תחשוב שזה סתם כל מיני מונחים, לא, מאחורי כל מונח יש משמעות, זה הדרשה של חז"ל, מה מסתתר מאחורי כל המונחים, אבל זה בתוך היבט של מי שכבר, מי שלא יצא, איך הוא מתבונן לאחור על כל הסיפור. נהדר, יפה מאוד. זה מקרא ביקורים. אולי אפשר להוסיף גם בשולי הדברים, שמקרא ביקורים, הוא מתאר אירוע מאוד מאוד חווייתי, כלומר נכון. האדם מביא את הביקורים נכון. בעצמם, שזה גם דומה למה שדיברנו נכון. עליו, כלומר האדם לא מספר פילוסופיה עכשיו, הוא אומר הנה, זה הפרי שאני הבאתי, זה מחבר אותו לחוויה האמונית המאוד טבעית, מאוד מאוד בסיסית. אולי נקודה נוספת, שאיך זה מתחבר אליך עכשיו, אתה היום שנמצא בארץ ישראל, איך זה מתחבר אליך? הנה, אני מביא מקרא ביקורים, אני מביא את הביקורים, אבל מכוח מה אני מביא את הביקורים? מכוח מה אני פה? מה הביא אותי לפה? מה השורשים שמהם יכולתי להצמיח את הפרי של הביקורים? זה כמו הרב קוק כותב, שיציאת מצרים זה לא אירוע שהיה בעבר, זה אירוע שמשפיע על החיים שלנו, ואנחנו חווים אותו. זה תהליך שהוא לא נגמר, הוא כל הזמן נמשך. נכון, נכון. פעם השתמשתי בביטוי הזה, הקדוש ברוך הוא, כשיצאנו ממצרים, נתן לנו בעיטה. ומאז אנחנו מתגלגלים, עד שנגיע לימות המשיח. אז אנחנו כל הזמן, המוציא אתכם את מצרים, אנחנו יוצאים, כל הזמן יוצאים ממצרים. אז זה ממש משהו רלוונטי. אז יכול להיות שצריכים גם לחפש את הרלוונטיות. של יציאת איך מצרים. היום אנחנו חווים את הדבר הזה. טוב, בשנה כמו זו זה לא כל כך מסובך.
אנחנו חווים בצורה הכי חזקה מה המשמעות להיות יהודי, מה המחירים שאנחנו משלמים ואיזה עוצמות יש בעם הזה בגלל שאנחנו יהודים. אז הליל הסדר השנה כנראה יהיה מיוחד. עוד נקודה אחת שהיא משמעותית, וזה כולם מכירים את זה, שמכיוון שזה עניין חווייתי, אז אנחנו לא רק מלמדים, אלא אנחנו מספרים, אבל אנחנו מספרים בסגנון של שאלה ותשובה. זה מתודיקה בעצם שמאוד מחברת את האנשים. מחבר, נכון. כידוע יש ארבע בנים, לכל אחד מן הבנים אנחנו נותנים תשובה אחרת, אבל זה לא מדויק. שאינו יודע לשאול והרשע, אותה תשובה. נכון. למה? הם אפשר, בעצם... כי אפשר לתת תשובה רק מי שאינו שואל שאלה. מי שלא שואל שאלה, אי אפשר לתת לו תשובה. שאינו די לשאול, לא שואל שאלה. הרשע שואל שאלה להכיס. לתריסה. לתריס. אז אנחנו לא יכולים לתת לו איזו תשובה אמיתית, אנחנו רק אומרים איזה משהו, אומרים איזה משהו. אבל הרעיון שעומד מאחורי זה, שבשביל לתת תשובה אמיתית, צריכים לשאול שאלה. ואז התשובה היא חודרת אל הלב. אחרת זה הרימת חומר, על אתה קובר את הילד בידע. אתה לא רוצה לקבור אותו בידע. זה כמו אדם לא רוצה שרוצה לאכול, צריך להיות רעב לפני בדיוק. כן. מי שלא רעב, מה ניתן לו לאכול? אז אנחנו מנסים להרעיב את הילדים שלנו. בליל הסדר וב-11 בלילה הם באמת כבר רעיבים. אבל זה הרעיון של התשובה. שאלה ותשובה. ולכן יש מה נשתנה. פסח, מצה ומרור על שומה. אפילו ב... במזמורים של תהילים. נכון. מה לך היום? קיטנוס? קיטנוס. אפילו את... הכל מנוסר בלשון של שאלה, וכל זה המטרה היא כדי שזה יהיה משהו משמעותי חווייתי, ולא סתם למידה. למידה אנחנו... כלומר, בשביל לחזור בתשובה צריך לחזור בשאלה לפני כן. לחזור בשאלה, כוונה... לשאול שאלות. שאלה, צריך לשאול את עצמו. לשאול תשאול, לא צריך לעשות צעדים דרסטיים לשם כך, הוא צריך לשאול. אבל זה מצחיק לפעמים שמתייחסים לאדם שעוזב את העולם הדתי כחוזר בשאלה, להפך, אנחנו מעודדים שאלות לכתחילה. בליל הסדר. נכון. אז זהו זה. אז אם אנחנו ננסה איזשהו לאסוף את מה שראינו, דיברנו, שוחחנו יחד, ליל הסדר זה מצווה שעוסקת בחינוך אמוני. ולמרות שהיא מצווה חד פעמית בשנה, היא צריכה להשפיע על כל השנה. אנחנו צריכים חניך את הילדים שלנו לאמונה. זה אחד הדברים המשמעותיים ואחד הדברים החשובים. ולחפש כל דרך שהיא כדי להנחיל להם יסודות האמונה. יסודות האמונה הם היסודות שאנחנו מעבירים בליל הסדר. והדבר היפה כל כך שראינו ביחד זה שזה דבר שהוא שווה לכל נפש. זאת אומרת, גם התכנים של ליל הסדר הם תכנים שווים לכל נפש, ולכן לא צריך להיות איזה מחנך דגול. אם אתה מצליח להעביר את החיבור הרגשי העמוק שלך לקדוש ברוך הוא, לעם ישראל, לתהליך שעם ישראל עבר, עשית את המצווה שלך בלילה הזה. לא צריך להיות גאון הדור. להפך, לפעמים חוכמת יתר היא מפריעה בליל הסדר. וכפי שהזכרנו בסוף, נסות לחפש... איפה שואבים אמונה גם מן החיים שלנו, עכשוויים. זה דבר שהוא... מבחינת מקרא ביקורים של ימינו. מקרא ביקורים של ימינו, נכון. איך מההוויית החיים שלנו, ההיסטוריה, מה שאנחנו חווים, איך שואבים את אותה אמונה. לא חייבים, חזל אומרים שיש דעה שאומרת בעתיד, לא יהיה דגש של יציאת מצרים. למה? מכיוון שמקום לספר יציאת מצרים, נספר על הגאולה העכשווית. ויש הרבה מה לספר בדור שלנו. אז אפשר לדבר על הגאולה העכשווית גם. בעיקר אם יש מבוגרים שחוו את התהליך הזה, שהם עלו לארץ, שהם ניצלו מכל מיני פרעות שהיו ליהודים לאורך הדורות האחרונים. אז זו הזדמנות אולי גם לשאול אותם שאלות, ואז הם ייתנו לנו את התשובות. זה. לא חייבים רק להתמקד ביציאת מצרים, אפשר גם
מה שייך ליציאת מצרים, זה גם שייך לזה, זה גם קשור לזה. זה בעיקר אם יציאת מצרים נתפסת כמו תהליך מתמשך, אז יצאנו ממצרים פעם אחת, ויצאנו ממצרים פעם שנייה, ויצאנו ממצרים פעם שלישית, וכל הזמן אנחנו מנסים לצאת ממצרים כדי יותר לחיות חיי חופש וחיי חירות וחיים משמעותיים, חיי תורה בארץ ישראל. חיי קודש. אז כל התהליך הזה יכול להיות מונח בליל הסדר, אז יהיה אותו חיבור אמוני, אותו חינוך אמוני, יהיה יותר עמוק, יותר מושרש. נפלא, נהדר. אז תודה רבה, תודה רבה לרב אלישע, תודה רבה לכם המאזינים והצופים, אנחנו נתראה בעזרת השם בפרק הבא של מחנכים לחיים. להתראות. שלום וברכה לכולם.